מאות אנשי אופנה הגיעו השבוע למוזיאון רודן בפריז, שעבר כמו רבים בקהל מתיחת פנים. הם המתינו בחום הכבד שתצוגת האופנה של דיור תתחיל. ואז הדוגמנית הראשונה עלתה למסלול לבדה, כבוד ששמור בדרך כלל לדוגמניות על, לשמות ש... אמא לא בבית, היא בעבודה, היא מנקה בירות והיא מפרנסת אותם עם הכסף הזה. מה אתה רוצה לאכול? זה די מעצבן שהיא לא בבית ולא מבלים איתה יותר זמן, אבל אם היא לא הייתה הולכת אז לא היה לנו מה לאכול, לא היה לנו איפה לגור, ואני מבינה אותה. אז אני עוזרת לה בבית. אני מגיעה הביתה, מכינה אוכל, מטאטא, מקפלת כביסה. אנחנו כולנו ביחד נסים לעזור אימא שיהיה קל. איפה אבא? אבא לא גר איתנו כבר בערך 4 שנים. סופי הייתה בת 10 כשהוריה התגרשו. אביה פועל בניין ואימא עובדת במספר עבודות, מטפלת בקשישה, תופרת, מעשה ומנקה דירות. אני עושה הכל. הכל שיש אני לקחת. למה כל כך הרבה עבודות? זה בגלל שאני לבד, עם 3 ילדים זה קשה. בשבוע בערך זה 1,000 שקל, לא הרבה. 4,000 שקל בחודש. איך חיים עם 3 ילדים ב-4,000 שקל לחודש? זה קשה. נגיד קונפלקס, אנחנו לא אוכלים כל שבוע. אנחנו קונים פעם ב, כשיש כאילו כסף ולא חבל לנו לזרוק אותו סתם. לפעמים סופי מצטרפת לעבודה של אימא בניקוי דירות, עושה מה שצריך. להחליף את הסדינים ולהחליף את הפחים ולעשות את האבק. ילדה צריכה, צריך... לטייל, לשחק ולעשות משהו בכיף. והחיים ככה שהיא צריכה לעבוד, לעזור לאימא. זה קשה. סיפור האגדה של סופי התחיל לפני כמה חודשים. היא הלכה ברחוב ומישהו שאל אותה, ולא בפעם הראשונה, אם היא כדורסלנית או דוגמנית. לא זה ולא זה היא ענתה. אבל בניגוד לפעמים האחרות בהן היא שאלה את השאלה, משום מה הפעם היא החליטה שאולי בכל זאת כדאי לנסות. כדורסל היא לא יודעת לשחק, אז היא הלכה לרוברטו. באותו יום שראיתי את סופי בעצם אני באתי למשרד רגיל, אני בא למנית למטה, פתאום ילדה יורדת עם אמא שלה, אמרתי, מקווה שכבר חתמת אצלי, אז אמרה לי, כבר חתמתי, אנחנו מצטלמות, אמרתי, אצלי, יש לי, כאילו, הייתה נראית כמו קלאודיה שיפר הצעירה. לעצמי אני אומר, יש לי את הווינרית שלי שחיכיתי לה הרבה זמן. השנים האחרונות היו הרזות של רוברטו בן שושן. חלף הרבה זמן מאז שהעין שלו זיהתה פוטנציאל בוסרי. את הדבר הזה שאי אפשר בדיוק לשים עליו את האצבע. ברגע שראיתי את סופי, ידעתי שזה הגוס זהב שלי. זה בעצם מה שישנה בדיוק את המצב שהיה לי השנים הקשות שעברו עליי, והפוך אותי שוב להיות מספר אחד.
סוכן הדוגמניות עושה מהלך לא שגרתי, מהמר. במקום לתת לסופי לגדול בארץ, לתת לה כמה שנים להשתפשף בתעשייה, הוא מחליט ללכת על גדול. הוא מספר עליה לבעלים של סוכנות דוגמנות קטנה ויוקרתית בפריז. הם סוכנות מאוד מאוד קשה, שהיא לא מקבלת, כאילו, יש להם 70 דוגמניות וזהו. לא מקבלים דוגמניות רק אם הן ממש ממש מיוחדות. זה גם לא משנה אם הן יפות או לא יפות, זה משנה אם הן מיוחדות. והוא אמר לי, בוא נחכה קצת שהיא תהיה יותר גדולה. אמרתי לו, תשמע, או שאני שולח אותה עכשיו לחול אצלך, או שאני שולח אותה למקום אחר, כי לדעתי זה הזמן שלה. אפילו שהיא צעירה והכל, אבל אני רוצה שהיא תתאם מהדוגמנות הבינלאומית ולא תתקלקל לי פה. היא מאוד יפה, אבל מה שונה במדוגמניות אחרות? כנראה שמי שצריך לראות את זה, הוא רואה את זה. שפותרים את המצלמה, רואים משהו מיוחד. משהו שאנשים שאין להם עין מקצועית לא רואים. סופי עולה על מטוס בפעם הראשונה בחיים שלה. היא טסה לפריז עם רותם, סוכנת מהמשרד של רוברטו. היא בדרך לצילומים עבור סוכנות צרפתית שאף ישראלית לא מיוצגת בה. אבל אז מגיעה ההתרסקות. הגענו לסוכנות ואמרו לנו היום אין לכן כלום. אז אנחנו קצת התבאסנו, כי וואלה, באנו לעבוד, באנו להצטלם, באנו לאודישנים, באנו כאילו, לא באנו לפריז לסטלבט. כשהסוכן הצרפתי רואה אותה פנים אל פנים, הוא מתרשם, אבל היא צעירה מדי בשבילו, לא בשלה. הוא מבטל את הצילומים שנקבעו לה. סופי והסוכנת מישראל מאוכזבות, אבל עכשיו משבוטלו התוכניות שלהן, יש להן יום וחצי לשרוף בפריז. התחלנו להסתובב בסביבה של הסוכנות, קצת לראות את העיר, קצת להכיר את הסביבה, וראינו חנות של דיור. עכשיו, אני ממש ממש אוהבת דיור. אז אמרתי, סופי, סופי, דיור, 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 בואי נכנס, בואי נכנס. אז נכנסנו לחנות, ובקופה עומד לא אחר מאשר רב סימון סאגדי. ואני כאילו, סופי, את יודעת מי זה? אני ככה צורפת לדעת. את לא מבינה מי זה? והיא, מי זה רותם? מה את רוצה? אני אומרת לה, סופי, זה המעצב הראשי של דיור. כאילו, הטופ. לטובת מי שאין לו מושג על מה רותם מדברת, כלומר, לרובנו, רב סימונס הגיע לבית האופנה אחרי אירוע מביך, אנטישמי וגזעני של מי שהיה במשך 15 שנה הסמל של בית האופנה והמעצב הראשי שלו, ג'ון גליאנו. Well, I love Hitler. See? People like you would be dead today. Your mothers, your forefathers would be gassed. Oh my God. בהזדמנות אחרת העליב גליאנו השיקור באגרסיביות צעירה יהודיה שישבה לידו במסעדה. בית האופנה פיטר אותו, ובמקום המעצב האנטישמי גויה סימונס, בעל התדמית הסימפטית והנגישה יותר. מסתבר שזו לא רק תדמית. עכשיו ילסה את התמונה. אז היא כזה בא הכי ספונטני שלה. שלום, רב סימונס, אפשר תמונה איתך? ואז אמרתי לו, רב, תכיר, זאת סופי. להחפור לו, לספר לו שזה היום הראשון שלנו בפריז וכו' וכו'. ואז הוא ביקש לקחת את הפרטים שלי. רשמתי לו, ואני אומרת לו, סופי, סופי, את לא יודעת שהוא לקח את הטלפון שלי? יש לי... אני אמרתי לה, מה את מתלהבת? הוא לקח את זה מנימוס כאילו. נראה לך באמת עכשיו שרב סימון תתקשר עליי? סופי משוכנעת שהמקסימום שהחוצפה הישראלית של רותם תשיג היא תמונה עם סימונס. גם זה משהו. אבל מספר שעות אחר כך הטלפון מצלצל בסוכנות הצרפתית שהזמינה את סופי לפריז על הקו מלהק הדוגמניות של דיור. You have a young girl called Sofia. She's from Israel. I was like, how do you know her? He's like, well... Why do I not know her? It's like, we don't know her because she's not supposed to meet anyone. She's just here to meet me, not to meet you. And he's like, well, she was in a Dior shop and I don't know for what reason, but Ralph Simmons was in the same Dior shop and he met her and he wants her. It's like, what?
What is that? I've never heard a story like this. Never. Amazing. תחשבו על כמות צירופי המקרים שהביאה את סופי לחכב באירוע המרכזי של שבוע האופנה בפריז. כדי שזה יקרה, היא הייתה צריכה לצאת מהסוכנות הצרפתית בדיוק כשסימונס היה בחנות של דיור, הייתה צריכה להיות איתה מישהי שתגרור אותה לשם כמעט נגד רצונה, שהמלווה של סופי תעריץ את המעצב, תזהה אותו ושיהיה לה האומץ לגשת אליו. דיגמנט בארץ לפני? עשיתי איזה צילומים לחברה של אמא שלי, שהדוגמנית שלה לא באה, אז... לא צעדת על מסלול אף פעם? פעם ראשונה שהייתי לצעוד במסלול זה בדיור. ואני מפחדת לפשל, כן. סופי ורותם נחתו בארץ ורוברטו החזיר אותן לקרקע. דיור לא חתמו על חוזה ונכון לאותו רגע לא היה להן יותר מסיפור נחמד וסלפי מעצב על. השבועות חלפו והם לא שמעו מהצרפתים. סופי כבר הייתה משוכנעת שבדיור התחרטו, אבל בשבוע שעבר, כשנותרו רק 6 ימים עד לתצוגה, זימן אותה רוברטו אליו לסוכנות. אל תלחצי, זה לא דבר רע. זה שאמרתי לך לבוא דחוף, זה כי רציתי לבשר לך את הבשורות בעצמי. אני חושב שזה הבשורות הכי טובות שאפשר לבשר לדוגמנית אי פעם. את הולכת להוביל את הקמפיין של דיור. די. ולהיות הפרזנטורית הראשית של דיור. משהו שאף דוגמנית ישראלית מעולם לא עשתה. לקחו אותך ישר לקמפיין, מהפעם הראשונה שראו אותך, לא קרה מעולם. זה הצגה, נכון? לא, באמת שלא, סופי. הכל אמיתי. הכל אמיתי. ואת הולכת להרוויח הרבה כסף. הרבה מאוד כסף. טוב, כן. זה טוב מאוד. סופי, את הולכת לעשות כמעט... כמעט מיליון שקל. לא 100,000, כמעט מיליון שקל. זעזוע, אני לא מקלת. זוזי מצלמת. מה? בוקר טוב. בוקר טוב. יאללה בנות, אתם תאחרו. זה היום הגדול שלך היום. היום הגדול הגיע. עוד מספר שעות תצעד סופי בתצוגת האופנה הראשונה בחייה. הצלמים מנקים את העדשות, כיוונים אחרונים של התאורה. מאחורי הקלעים דוגמניות מתאפרות ומסתדרות. Je suis une femme ni טוב, סופי הרגע גילתה שהיא פותחת את התצוגה. היא ממש ממש מתרגשת, היא רועדת, כפי שאתם רואים. רק...
משהו את כל הלחץ, פתאום כזה צף. כאילו כזה פחדתי לעלות על הבמה, שאני לא אפול וזה, וכאילו הכל היה מושלם. והייתי הכי יפה שם, בראשונה, שפתחת המצוגה, שזה סלוק כבוד אדיר. והיא לא רק פתחה את התצוגה. בקרוב תופיע התמונה שלה במגזינים ועל שלטי חוצות בכל העולם. היא הפנים החדשות של דיור, הדוגמנית הראשית שלהם. איך זה מרגיש מהבית בחולון לכבוש את המסלול של בית האופנה הכי נחשב בעיר הכי אופנתית? הכי כיף. מרגש וזה מחמם את הלב. מה תעשי עם הכסף שתקבלי? אנחנו נעבור דירה. לדירה יותר גדולה, אני מצפה שיהיה לי חדר שלי וסלון גדול ומטבח יפה ואמבטיה נקייה וזהו. עכשיו מתחילים החיים החדשים של סופיה. עם מיליון שקל בחשבון הבנק ולוח פגישות מלא, העתיד שלה הולך להשתנות. מזלית מזל. בין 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 ב